טוב. כן, כי כן, כן. בפעם הקודמת, היא צודקת, כי בפעם הקודמת עשית את זה יותר גדול, והיה יותר נחמד לקרוא את זה. זה טוב עכשיו? מעולה. יופי, תודה רבה על ההערה. תודה רבה. מצוין. אוקיי, אז בואו נתחיל. יש לנו גמרא, שהיא גמרא מעניינת, שלפני שאנחנו, לומדים את הרב, הגמרא הזאת כשלעצמה שווה להתעמק בה ולראות מה האמוראים מספרים לנו פה על מה שקורה בשמיים. כן. אז הגמרא אומרת ככה, אמר רב אבין בר רב עדה, אמר רב יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שנאמר, נשבע השם בימינו ובזרועה וזו. זה הפסוק בישעיהו, והגמרא הזו אומרת, בימינו זו תורה, שנאמר, מימינו אש דעת למו, ואנחנו יודעים, אש דעת למו, פירושו של דבר, מתייחס לתורה, ואז מה זה זרועה וזו? אלו תפילין, שנאמר, השם עוז לעמו ייתן, אז מאיפה יודעים שעוז זה תפילין? ומניין שהתפילין עוז הם לישראל? אז עונה הגמרא, דכתיב, מעניין מאוד, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. כלומר, העניין של יראה מפני עם ישראל, הוא בעצם העוז של השם, ולכן אם כתוב שהשם עוז לעמו ייתן, הרי מניין שזה בעצם מתקיים? זה כי ראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך, וזה בעצם רמז לתפילין. ויראו ממך, הפחד יבוא מהראייה הזאת של תפילין, וממשיכה הגמרא ואומרת, תנא רבי אליעזר הגדול אומר, אלו תפילין שבראש. ואומנם מתוך הגמרא הזאת גם יש לה הלכה למעשה, שאת התפילין של ראש לא מכסים, בניגוד לתפילין של יד, שאותו אנחנו מכסים, או בכיסוי שהוא מראש מחובר לתפילה, או שאנחנו מכניסים אותה מתחת לשרוול של יד שמאל, אבל את התפילין של ראש לא מכסים, משאירים אותה גלוי. אז לכן העניין של כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך שייך לתפילין של ראש. ממשיכה הגמרא הלאה ומנסה לחקור את העניין של הרכב התפילין של הקדוש ברוך הוא. אם הוא מניח תפילין, סימן שבתוך התפילין האלה יש פרשיות שכתובות. אז אמר לי רב נחמן בר יצחק לרב חייא בר עקיבא, הני תפילין זה מרי אלמה, מה כתיב בו? איזה פרשיות יש? אמר לי, ומי כעמך ישראל? גוי אחד בארץ. פסוק מדברי הימים א', אנחנו תכף נראה את הפסוקים. ומי משתבח קודש הבריחו בשבחיו די ישראל? שואלת הגמרא, מה פתאום? מה? הקדוש ברוך הוא צריך להשתבח, הוא צריך להגיד בתפילין שלו, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? הוא צריך להשתבח בדבר הזה? אומרת הגמרא, כן. למה? הנה, יש לי הוכחה. דכתיב, את השם אמרת היום, השם אמרך היום, פה כתוב בקצרה, שווה להסתכל על הפסוק כולו במקור מספר אחד. הפסוק אומר, שני הפסוקים בעצם, אומרים ככה, את השם אמרת היום להיות לך לאלוהים, ללכת לדבחיו, ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו, ולשמוע בקולו. כלומר, זה ההתארות הדלתתא, זה מה שאנחנו עשינו לגבי האמרת את השם. אגב, האמרת, יש הרבה מאוד פירושים לעניין הזה, אבל בעברית פשוטה זה לעלות למעלה, בלשון האמיר של האילן. אז אנחנו מעלים את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא, זה הפסוק היותר רלוונטי לנו, השם האמירך היום, הקדוש ברוך הוא העלה אותנו להיות לא לעם סגולה כאשר דיבר לך, ונשמור כל מצוותיו. כלומר, הקדוש ברוך הוא משתבח בעם ישראל, הוא האמיר אותנו בדבר הזה.
אז זה התשובה לשאלה הזאת. עכשיו, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, והמשיכה הגמרא ולא עוצרת פה, אומרת ככה, למה, במה הוא משתבח? אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם, שנאמר שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם שנאמר, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. כלומר, התפילין שלנו יש פסוק של שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד, זו הפרשייה הראשונה, והפרשייה המקבילה בתפילין של הקדוש ברוך הוא, זה מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. כמו שאנחנו עושים את הקדוש ברוך הוא, מייחדים אותו לאחד, ככה הקדוש ברוך הוא מאחד כאילו את עם ישראל לגוי אחד בארץ. ממשיכה הגמרא וחוקרת, לא מסתפקת בדבר הזה. אמר לרבך ברי דרבך לרשי, תנח בחד ביתה. טוב, הרי התפילין מחולקות למחיצות שבהן יש פרשיות שונות. עכשיו, האם זה הפרשייה היחידה, או שיש עוד פרשיות? ואם כן, בשאר בתי, מה כתוב? אמר לי, ואני תכף אחזור למקורות האלה, אני רוצה לקרוא ברשותכם את הגמרא עד הסוף, ואחר כך ללכת למקורות. אמר לי, כי מי גוי גדול ומי גוי גדול, אשריך ישראל, או הניסה אלוהים, או לתתך עליון. זאת אומרת, התשובות האלה, הוא זרק אותם, אומר לו, יאחי, נפיש אלי טובי בתי, אז מה, כל כך הרבה פסוקים, כל כך הרבה מחיצות יש? אז הוא אומר, לא. זה בדיוק מקביל למה שיש במבנה של התפילין שלנו. מי גוי גדול ומי גוי גדול דדמיין להדדי בחד ביתה, אשריך ישראל ומי כעמך ישראל בחד ביתה, או ניסה אלוהים בחד ביתה, או תתחה עליון בחד ביתה. בואו נראה עכשיו ברשותכם את הפסוקים ואת המקורות, מה בדיוק כתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא. אז יש לנו ארבע, כמו שיש לנו ארבע בתים או ארבע מחיצות בתפילין שלנו, אתם יודעים שבתפילין של ראש יש מחיצות, כל פרשה כתובה במחיצה נפרדת, כלומר כל פרשייה או פרשייה היא נפרדת, על קלף נפרד ונכנסת למחיצה נפרדת, ואילו בתפילין של יד, הכל בקלף אחד, באורך אחד, בהמשך אחד. אז פה, הגמרא אומרת, הרי מדובר בתפילין של ראש, של הקדוש ברוך הוא, ולכן יש שם ארבע מחיצות, בכל מחיצה מה כתוב, אז בואו נראה את הפסוקים במקור. הפסוקים במחיצה הראשונה, 2.1, מה שכתבנו פה, זה מה שכתוב, כי מי גוי גדול, שלא אלוהים קרובים אליו, כשם אלוקינו, בכל קוראינו אליו, ומי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים, ככל התורה הזאת אשר אני נותן לפניכם היום, זה בבית הראשון, פסוקים שלקוחים מתוך ספר דברים פרק ד'. זה הבית הראשון. מה יש בבית השני? בבית השני זה לקוח משני מקורות שונים. אשריך ישראל, מי חמוך, עם נושב בהשם מגן עזריך, ואשר חרב גאוותיך ויקרשו אויביך לך ועטל ועמותימו תדרוך. זה בעצם השבח של ישראל, אבל יש עוד פסוק שהוא השבח של ישראל, שאמרו בגמרא שהוא דומה, ולכן הוא נמצא בחד ביתה, וזה הפסוקים בדברי הימים א', ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, שהלך האלוהים לפדות לו עם, לשום לך שם גדולות ונוראות, לגרש מפני עמך אשר פדית ממצרים גויים, ותיתן את עמך ישראל לך לעם. זאת אומרת, השם מתפאר פה שעם ישראל הוא העם של הקדוש ברוך הוא, עד עולם, ואתה השם היית להם לאלוהים. זה, כל זה נמצא בבית השני. מה יש בבית השלישי? אז עוד מקור בספר דברים פרק ד' בהמשך, או הניסה אלוקים לבוא, לקחת לו גוי מקרב גוי במסעות באותות ומוצאים במלחמה וביד חזקה וביזו הנטויה ומוראים גדולים, כל אשר עשה לכם השם אלוקיכם במצרים לעיניך. זה הבית השלישי, והבית הרביעי, ולתתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה לשם ולתפארת ולהיותך קדוש לשם אלוקיך כאשר דיבר. אלה הם ארבעת הפסוקים. עכשיו, מכיוון שהוא בעצם, נחזור רגע לגמרא, ומה שפה קורה זה שהגמרא באה ואומרת, בראש יש לנו
את הפסוקים האלה מחולקים, אבל כאן בתפילין של יד וכולי כתיבי באדרי. כלומר, מה זה הכתובי באדרי? זה בדיוק כמו בתפילין של יד שלנו. רש"י מסביר כאן, וכול, תלוין, כיצד כותבן תפילה של יד כותבה על אור אחד, רש"י, כל ארבע הפרשיות, כמו שאמרנו. כלומר, זה בדיוק מקביל לפרשיות, למבנה של התפילין שלנו, כך התפילין של הקדוש ברוך הוא, רק שאצלו כתובים פרשיות אחרות, שכל מה שעולה מהם בפרשיות האלה, זה השבח של עם ישראל. ולכן, רציתי על הגמרא הזאת, לפני שאנחנו נכנסים לתורה של הרב קוק, לקרוא יחד את המרשה. מרשה נפלא שבא, וכדאי לראות אותו, כדי לראות עומק נוסף בתוך הגמרא הזאת. המרשה אומר ככה, כבר כתבו בזה סוד נסתר, אבל אני רואה בו קרוב לפשוטו. כלומר, אני הולך להסביר את הסוד הנסתר הזה, שהוא לכאורה מבחינת המרשה, קרוב לפשט. כמו שכתוב, אני לדודי ודודי לי. בשיר השירים כתוב על היחס שבין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, אני לדודי ודודי לי. וכדמייטי, שהקדוש ברוך הוא משתבח ומתפאר בישראל, ישראל מתפארים ומשתבחים בהשם. זה הסוד שבעצם מה שעומד מאחורי אני לדודי ודודי לי, וזה הסוד שמגלים לנו בגמרא פה מתוך מה שכתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא. דכתיב, את השם האמרת היום, השם האמרך היום, אותם הפסוקים שאנחנו ראינו שאנחנו מעלים את השם, משתבחים בהשם, השם משתבח בנו, מעלה אותנו, שימו לב. ועל כן נקרא עם התפילין פאר, והוא שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין להידבק ולהתפאר בנחלתו ישראל. השם הנרדף לתפילין זה פאר, ולכן אומר המרשה, למה זה נקרא פאר? מלשון להתפאר. הקדוש ברוך הוא מתפאר בנחלתו ישראל, כמו שאנחנו מתפארים בכך שאנחנו העם של הקדוש ברוך הוא. מי גוי גדול בכל קוראינו אליו, מוראה על הדביקות לנו בתפילה, זה הצעד של התארות הדלתתא, מה שדיברנו, ההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא בתפילה, ומי גוי גדול אשר לא חוקים ומורה על הדביקות לנו בו בתורה. כלומר, שני החלקים האלה מדברים על התפילה ועל התורה. זה שני הדברים שמחברים אותנו ומעלים, אנחנו בהם מעלים את הקדוש ברוך הוא למלך עליהם. ואשריך ישראל, ומי כעמך ישראל, שדבוקים בו לעניין ישועה. זאת אומרת, אותם הפסוקים, אנחנו בעצם מחוברים באמצעותם אל הקדוש ברוך הוא, שהוא יושיע אותנו. זה הבית השני. ועכשיו מה שכתוב הוא, אני שא אלוקים, לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, מסות ומוטות ומופתים שראינו למעלה, זה מורה על דבקות בו, לעשות להם נפלאות ונוראות. שאנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו גם ניסים שהם מעל הטבע, ואז החלק האחרון הוא לתתך עליון, מורה על הדבקות בו במעלה עליונה, כדכתיב לתהילה, לשם ולתפארת. כלומר, אז זה העניין של להתפאר, ההתפארות. התוצאה הסופית אחרי כל זה, זה שאנחנו מגיעים יחד עם הקדוש ברוך הוא כאילו, מולה אותנו למדרגה העליונה ביותר, ככה שגם לו וגם לנו בתור העם שלו, זה לתהילה, לשם ולתפארת. אנחנו מתפארים, התפארת היא ההתפארות שלנו בקדוש ברוך הוא, וההתפארות של הקדוש ברוך הוא בנו. זה המשמעות של התפילין מבחינת המרשה. עכשיו נלמד את הרב, והרב בא לראות את הדברים מזווית שונה לגמרי. שונה לגמרי. מתחיל בעצם לשאול את עצמו מה התפילין אמורים להשיג. למה אנחנו בכלל
מניחים את התפילין. ומתוך זה אנחנו נבין מה שהגמרא רוצה להגיד לגבי התפילין אצל הקדוש ברוך הוא. אז אומר הרב ככה במשפט הפותח, שהיא הכותרת לעניין, פעולת התפילין אצלנו היא שהנהגת השכל והרצון שהם במוח, זה השכל מול השכל, והרצון מול הלב, כן? זאת אומרת, זה תפילין של ראש, וזה תפילין של יד, שהיא, אנחנו מניחים אותה על יד שמאל מול הלב, הם טבעיים, ונוטים בטבעם להוציא אל הפועל, רק את השלמות הפרטית הנצרכת לאדם בחומריותו. כלומר, שימו לב, מה שאומר הרב, שהדברים הכי קדושים שאנחנו שמים על הגוף שלנו, מול השכל ומול המוח ומול הלב, שהם התפילין, הם בעצם נועדו להביא את האדם אל מדרגת השלמות שהוא צריך לה בגלל שהוא עשוי מחומר, בגלל שהוא חומרי. ופה החיבור של הרוח לחומריות בתפילין, היא נועדה להשיג את המדרגה הגבוהה של האדם, להעלות אותו לחיבור עם הקדוש ברוך הוא. כל זה מפורט בספר שאני רוצה להביא כמה מקורות ממנו, שהרב קרא לו חבש פאר. כל הספר הזה כולו מוקדש למצוות תפילין. למעשה, מה שעורר את הרב לכתוב את הספר הזה, זה שהוא ראה שבקהילות לא מקפידים לכך שהתפילה של ראש תהיה במקום צמיחת השיער באמצע, אלא שהיא יורדת לכיוון המצח, לכיוון העיניים, ומבחינת ההלכה זה פסול. אז הוא החליט לכתוב את הספר הזה בצעירותו. אתם רואים גם שהשם פאר, חבש פאר, זה בדיוק הכיוון שראינו במרשה של ההתפארות. התפילין הם בעצם התפארות, ובואו נראה מה הוא מרחיב כאן קצת, בחרתי כמה משפטים כדי לראות את התפיסה של הרב בתפקיד התפילין. אז הוא כותב ככה, והנה התפילין הם כנגד כלי השכל, המוח והלב, שבהם השכל, הנשמה, מגלה שם את כוחותיה. כלומר, יש פה צד רוחני, מתחבר פה אל הנשמה. אך הלב הטבעי והמוח הטבעי, זה מה שדיברנו פה במשפט הפותח, שבעצם יש דברים שהם טבעיים, שהם חומריים אצל האדם. אחוזים הם בחבלי הרצון. כלומר, הרצון של האדם, בעצם זה יסוד החיות שלו, אבל הרצון מתבטא במה? במעשים, בשליטה על מה שאדם עושה בפועל. על כן, אומר הרב, לא, הם יוכלו חס וחלילות מקבל פגע לפי שינוי הרצון. אם אדם עלול להידרדר ברצון לרצות תאווה, לרצות איזשהו דבר שלילי, אז זה פוגע בצד הרוחני שלו, כי הוא משתעבד לדברים החומריים. על כן ציוונו השם, יתברך, שנשים עלינו פאר, כלומר התפילין האלה, שהוא נבדל מהגוף, ואם כן, לא יהיה משתנה משינוי מזג הגוף ורצונו, כאילו זה גורם לכך שהרצון יישאר בקדושה, ולא יוריד את האדם למדרגת ההשתעבדות לדברי החומר. כי הוא עומד לעצמו, מצד כוח השכל הקדוש שיש בתפילין, כלומר צד הרוחני שיש בתפילין, מאיר אל הגוף בשליחות קווי אור שכל אל הלב והמוח. כלומר, הוא קולט כאילו שפע אלוהי שיורד מן השמיים, כאילו שזה מין משהו שהוא מתחבר אל השפע הרוחני שצריך להשפיע על הלב ועל המוח, ונמצא שפועל השכל על הרצון. אז באמצעות התפילין אני משפיע
על הרצון, זה אומנם עובר דרך השכל, כי ההתחברות של התפילין הגשמיים הם לאיזשהו שפע רוחני. השפע הרוחני הזה פועל על השכל, והשכל בעצם שולט על הרצון, לוודא שהאדם לא ישתאבד לדברים החומריים. בהמשיך, במקום אחר הוא אומר ככה בהמשך, והנה בדבר סגולת התפילין שהיא מה שמפורש בתורה, למען תהיה תורת השם בפיך, זה מה שכתוב בפסוקים על התפילין, דהיינו, שימו לב, דבקות התורה בגוף. עכשיו, התורה היא בעצם השכל האולטימטיבי, כי הוא יורד מהקדוש ברוך הוא, ולכן מטרה שלנו היא שהתורה תשפיע על המעשים, על מה שאנחנו עושים בפועל. אז לכן אנחנו רוצים שהגוף ידבק בתורה שלכאורה. רק השכל של האדם מקבל אור הנהגתה. לכאורה זה דבר רוחני, והגוף על עומדו עומד להתאבות ולכרוס ולכל דבר שאינו ראוי כי ממנו כל חיסרון. זה התכונה החומרית של הגוף. וכשיהיה תרוד באיזה דבר, והשכל לא יפקח אז על החומר, מיד יקדים גופו למושכו חס וחלילה לכל תואבת השם אשר שנה, שהוא נגד התורה בכלל. הרי אם אנחנו לא נשלוט על הצד הגופני, על הצד החומרי, על התאוות, ומי צריך לשלוט? השכל צריך לשלוט. ואם לא נשלוט, אז אנחנו נדרדר. על כן ההכרח שתהיה קדושת התורה מעורבת ממש במזג הגוף, עד שתהיה ההמשך אחרי הנהגת קדושת התורה, הנהגה טבעית. זה מה שהוא אמר אצלנו פה, וזה מסביר את המשפט הראשון שלו, שהוא אומר, פעולת התפילין הם טבעיים, ונוטים בטבעם להוציא לפועל את השלמות הפרטית לאדם וחומריותו. אני רוצה שהתפילין, שהם כולם קדושה, הם צריכים להשפיע לי על הגוף, על הטבע. ואז הוא אומר גם בהמשך, זהו קשר תפילין שבעורף, מאחוריו, הרי הרצועות של התפילין של ראש, הם, יש את התפילה מקדימה, ויש את הקשר מאחור, בעורף. למה? למה שם בעורף יש את הקשר? מסביר הרב מקומו, במקום שקלה או קלה התפשטות השכל, הוא מתחיל הכוח לקשר שניהם יחד, כי חוט השדרה הנמשך מהמוח, ומקור הכוח בגוף ובאיברים. הרי מה אמרנו? שהרצון משפיע על הפעולות. הפעולות במה הן מתבטאות, במה שאני עושה, באיברים. מה בעצם מאפשר לי להניע את הגוף ואת האיברים? זהו עמוד השדרה. עמוד השדרה, איפה הוא מתחבר אל המוח, אל השכל? בעורף. ושם אני שם את הקשר של התפילין. כי הרי המטרה, כמו שאמרנו, של התפילין, היא להכניס קדושה לתוך הטבע, לתוך הגוף, לתוך האיברים. ואז תשיג את מה שאומר הפסוק, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. זאת אומרת, אתה תעשה בכוחך חיל, אבל אתה צריך לזכור שזה השם אלוקיך שנתן לך את הכוח. ולכן אתה שם על התפילין של ראש את הקשר בחיבור, שבין קצה השכל לתחילת עמוד השדרה. ובעמוד עין הוא כותב ככה רק עוד מקור אחד, כדי להבין את התפיסה העמוקה של הרב לגבי התפקיד של התפילין. ארבע פרשיות שבתפילין רומזים על זה שבשכל הם נפרדים. על כן הבתים של ראש בפירוד, זאת אומרת בגלל זה התפילין בראש הם בבתים נפרדים, כמו שדיברנו, כי המוח יש לו חלקים נפרדים, ואני רוצה להשפיע על כל חלק במוח, על כל אונה ועל כל חלק בתוך המוח, ולכן הם באמת נמצאים בראש בהפרדה, אבל התאחדו כולם על ידי כלי המעשה. המוח כולם, הכל עובד ביחד ומתבטא בפעולה אחת. הרי כל חלקים שונים של המוח שולטים על חלקים ואיברים שונים, וביחד אדם יכול לפעול, לנוע, להזיז את איבריו, לעשות את כל מה שצריך בצד המעשי. על כן, התאחדו בשל יד, כיוון שהתפילין של יד מדבר על צד הפעולה,
לא על צד השכל, אלא על צד הפעולה, על צד שמה שהרצון בעצם מיישם, ולכן התפילין של יד הם מאוחדים בפרשייה אחת, כמו שכתוב למעלה בעדרי איזה נכתב, כלומר זה נכתב על המשך אחד בפרשייה אחת ולא בבתים נפרדים. זאת התפיסה של הרב לגבי התפילין, ועכשיו אנחנו קצת מבינים, נקרא עוד פעם את המשפט הראשון ונמשיך לקרוא את הרב, כי אנחנו מבינים מה בעצם הוא רוצה להגיד לנו פה. פעולת התפילין לסנו היא שהנהגת השכל והרצון שהם במוח ובלב, דהיינו, תפילין של ראש ותפילין של יד ביחד, מה הם, על מה הם משפיעים? הם טבעיים, הם צריכים להשפיע על הפעולות שלנו, על דרך החומר שלנו, על הטבע, ונוטים בטבעם להוציא לפועל רק את השלמות הפרטית הנצרכת לאדם וחומריותו, נמשיך הלאה, אבל התכלית האמיתית, לאן אני רוצה להגיע? מהי בעצם היעד? המטרה היא שתהיה הנהגה כולה מכוונת אל התכלית המוסרית, שהוא יסוד עבודת השם יתברך. עכשיו פתאום פותח לנו הרב דף חדש, ובא ואומר, מה שהתפילין צריכים להשיג, זה התנהגות מוסרית של האדם. בכלל מדבר על המידות של האדם. ואז הוא אומר, יסוד עבודת השם יתברך, היא היעד שאנחנו צריכים להביא את האדם להתנהגות מוסרית. כבר אמרנו את זה בכל מיני מקומות, הרבה דברים, דרך ארץ קדמה לתורה. המידות של אדם הן חיוניות כדי שהוא יוכל להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. עכשיו אומר הרב ככה, על כן ניתנו התפילין במקום המחשבה והרצון לפי המורגש, המחשבה תפילין של יד, הרצון, סליחה, המחשבה תפילין של ראש, זה צד הרוחני, והרצון תפילין של יד בצד של הפעולות, לפי המורגש, להטביע שיפעלו הכלים הטבעיים את התכלית המוסרית. הרי האדם בסך הכל הוא אדם שפועל, אדם שפעיל, ולכן אני רוצה שהשכל, המחשבה, ישלוט על פעולותיו, כדי להביא אותו למצב שהמידות המוסריות יתבטאו בהתנהגות שלו. והנה, בהנהגה הכללית, גם כן הוא עדין, אנחנו רואים הסיבות הולכות ומתנהגות על פי חפץ עליון. אז בסופו של דבר, אומר הרב, אנחנו מאמינים שכל התהליכים שאנחנו רואים, גם אלה שאולי אנחנו לא מבינים אותם, הם כולם נעשים בהשגחה של הקדוש ברוך הוא, בהנהגה הכללית. אבל הסיבות הטבעיות, כאשר אתה מסתכל על הדברים החיצוניים, על מה שנראה רק לעין, סיבות הטבעיות מתגלות לעינינו רק לצורך תיקון העולם הטבעי והחומרי. אנחנו לא רואים את הצד הנסתר של הדבר הזה, את הצד של המחשבה, של הכוונה. זה אנחנו לא רואים. אנחנו רק רואים את הפעולה הטבעית, החומרית, שמתבטאת במה שאנחנו עושים או לא עושים. אבל, ממשיך הרב, שימו לב, באמת הסוד הפנימי של ההנהגה הטבעית, מה שבאמת עומד מאחורי כל התהליכים וכל הדברים שאנחנו מזהים אותם כהנהגה הטבעית, הוא מה בעצם הסוד הפנימי? שתצא ההנהגה המוסרית לרומם רוח האדם ואת כל הבריאה כולה למדרגה מוסרית רמה ונשגבה מאוד. המטרה האולטימטיבית שלנו, של עם ישראל, להביא את האנושות להתנהגות המוסרית שהקדוש ברוך הוא רוצה שכל הבריאה תתנהג לפיה. מדרגה מוסרית רמה ונשגבה מאוד. וזה מכוון בהנחת תפילין לקודש הבריחו. מה בעצם המטרה של הגמרא? לומר לנו, מה פתאום הקדוש ברוך הוא מניח תפילין? אלא התפילין של הקדוש ברוך הוא בעצם כוללים בתוכם את הייעוד של עם ישראל שמניח את התפילין. הרי התפילין מתחברים לתפילין כמו שדיברנו. לכן יש פה בתוך התפילין של הקדוש ברוך הוא הייעוד של הבריאה שאליה אנחנו כמניחים תפילין
של העם, של הקדוש ברוך הוא, צריכים לשאוף, לדחוף את כל האנושות ואת כל הבריאה להגיע לשם. אז אומר הרב, אמנם, זהו יסודה של תורה וברית השם עמנו. דיברנו על העניין של יסוד התורה, יסוד התורה עמה, הנה, במשפט השני. התכלית האמיתית היא שתהיה הנהגה כולה מכוונת לתכלית המוסרית, שהיא יסוד עבודת השם יתברך. עכשיו, מה אנחנו בעצם מבינים פה על הדבר הזה? יסודה של תורה וברית השם עמנו, הברית שהשם קראת עמנו. למה הוא הפך אותנו להיות העם סגולה, להיות העם שהוא האמיר אלא אותו? כי המטרה היא שהשלמות המוסרית בעולם לא תצא לפעולה כי אם על ידי ישראל. המטרה שלנו היא להביא את כל הבריאה כולה למצב של התנהגות מוסרית מושלמת. כביאור הנביאים, עליהם השלום, ואצורך ואתנך לברית עם. בואו נראה רגע את הפסוק הזה, ונראה מה אומר הרד"ק על הפסוק הזה, כי פה הוא בדיוק מכוון למה שאומר הרב. הפסוק בשלמותו אומר כך, אני השם, קראתיך בצדק ואחזק בידיך, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא פונה לעם ישראל, ואומר לו שאצורך ואתנך לברית עם לאור גויים. מה זה לברית עם? זה אותו ברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם עם ישראל, שהרב מזכיר פה, מסביר הרד"ק, שימו לב, לקיום כל עם בעם, כלומר, על האנושות כולה, כי בעבורך מקצה הארץ תהילתו יגידו הגויים. זאת אומרת, המטרה שלנו היא, אז יאמרו הגויים, יגדיל השם לעשות. אנחנו צריכים לגרום לכך שהגויים יכירו במלכות השם. מתקיים כל העולם וכל, מתקיים כל העולם. זאת אומרת, כל האנושות כולה בעצם צריכה להסתדר מאחורי הברית הזאת שקראת השם עם עם ישראל. ומה זה הברית? כל ברית הוא עניין קיום. העניין שהברית נועד לכך שאנחנו נקיים את המטרה, או נשיג את המטרה ונגרום לקיומה של אותו מוסר עליון שהאנושות צריכה לחיות לפיו. וכן, תהיה גם כן לאור גויים. כמו שאמרו, והלכו גויים לאורך. איזה אור? מה זה האור? מה זה הגויים הולכים לאורך? מה, אנחנו שמש? לא, אומר הרד"ק. האור הוא התורה שתצא להם מציון. כי אם מציון תצא תורה, זה לא רק לנו, זה לכל העולם כולו בישראל. יהיו קיום האומות על שני פנים. האחד, שיש שלום בעבורם בכל הגויים, כמו שאמר על המשיח, ודיבר שלום לגויים, ואמר, והוכיח לעמים רבים, וחיתתו חרבותם לעיתים, וחנותתם למזמרות. זה צד אחד של אחרית הימים. אבל יש גם צד שני. השני, כי בסיבת ישראל, כלומר, עם ישראל יגרום לכך, יהיו הגויים שומרים שבע מצוות, וילכו בדרך טובה, דהיינו יתנהגו בדרך מוסרית, כמו נעלה אל בית אלוהים, ויורנו מדרכה, ונלחם באורחותיו. זה העניין של קים מציון, תצא תורה. אז תראו איזה רמז נתן לנו הרב, הוא שלח אותנו לפסוק הזה, הוא אמר לנו, תסתכלו ברד"ק, ותבינו למה אני מתכוון. זה התהליך מאוד מאוד מעניין. בסך הכל הוא אומר, כביאור הנביאים עליהם השלום, ואצורך ואתנך לברית עם. מה הפסוק הזה אומר? תסתכל ברד"ק. ותראה שזה מכוון בהנחת תפילין דקות שבריחו, שיסודה של תורה וברית השם עמנו, שהשלמות המוסרית בעולם לא תצא לפועלה כי אם על ידי ישראל. זה בדיוק מה שהרד"ק מסביר על הפסוק הזה. התאמה מושלמת. ולכן, אומר הרב, בואו נמשיך ונקרא את הפסקה האחרונה ונראה פה עוד כמה דברים מעניינים. על כן, בתפילין דמרי אלמה, התפילין של הקדוש ברוך הוא, כתיב שבחיו די ישראל, הקדוש ברוך הוא מתפאר, כמו שאומר הרב, משבח את ישראל. למה?
ושלא תאמר שרק התכלית הוא חשוב כך, אבל בכוח הפעולות אינו נמצא תמיד התכונה של אהבה אל השלמות המוסרית. כלומר, אל תחשוב שזה איזשהו יעד רחוק, תיאורטי, שפעם באחרית הימים אנחנו נגיע למצב הזה. התכלית הוא חשוב, אבל במציאות, בכוח הפעולות, אתה לא רואה את הדברים. לכן אומר הרב, באה הגמרא להגיד לנו שיש לו תפילין של יד. הפרשיות האלה נמצאים בדיוק כמו אצלנו, כולו כתובים בעדרי שמה, שמורה על הפעולות. זאת אומרת, כל מה שקורה זה בעצם תהליך שמכוון על ידי הקדוש ברוך הוא להביא אותנו אל אחרית הימים, ומה יהיה באחרית הימים? באחרית הימים כל האנושות תגיע למצב של השלמות המוסרית. ולכן כל הפעולות שהקדוש ברוך הוא עושה באמצעות כאילו היד שלו, שזה מסמל את התפילין של יד, שזה משפיע על הפעולות, הם כולם חלק מתוך התהליך הזה. וזהו כל מקום קבלת תפילות, זה משפט קשה מאוד, מה בדיוק העניין הזה של מקום קבלת תפילות, אני רוצה להשאיר אותו לסוף, ונחזור בעזרת השם אליו בעוד כמה דקות, אחרי שנראה את ההמשך, תשאירו רגע אחד את המשפט הזה בלי פענוח. ואז הוא אומר, ביסוד ההשגחה, לאותו התברך, אוהב צדיקים, בישרי לב, ושונא רשעים. צריך להבין מה ההבדל בין צדיקים וישרי לב. ומאיפה הרב לוקח את העניין של שונא רשעים. אז בואו נסתכל רגע אחד על המקורות. במקור מספר 7 כתוב ככה. שם פוקח עברים, השם זוקף כפופים, השם אוהב צדיקים. מסביר הרד"ק, מה זה אוהב צדיקים? וכן אהב ישראל שהיו צדיקים בין האומות. כלומר, אוהב צדיקים, פירושו של דבר, אומר הרד"ק, וזה מה שאולי מתכוון אליו הרב, שהקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל, כמו שאמרנו, הוא מעלה את ישראל, ומצפה מהם שימלאו את התפקיד הזה באנושות. מגיני על אלוקים מושיע ישרי לב. מה זה ישרי לב? אז אומר הרד"ק, היה לו לומר, מגיני אלוהים, מהו על? מה זה מגיני על אלוקים? אך כי מבטחי ומשענתי הוא על אלוהים, שהוא יהיה מגיני, שהוא מושיע ישרי לב. ומה זה ישרי לב? אז הוא מסביר הרד"ק במקום אחר. הישרי לב, מה הולכים? שימו לב, בתום לב וביושר. כלומר, המידות, המוסר, תום לב וישרות. זה מה שמתכוונים. אמנם, מתעסקים בתורה ובמצוות, אלא שלא הגיעו לחוכמה האלוקית רק מדרך הקבלה. זאת אומרת, המסורת לא בהכרח שהם הגדולי הדור מבחינת הלימוד, אבל הם שומרים על המסורת, ואז ביקש מהאל שימשור חסדו וצדקתו, היא הטובה הראויה לישרי לב. למה? כי הם עובדים את הקדוש ברוך הוא בתום לב וביושר. זה המידות, המידות שיש אצלהם. כלומר, הצדיקים וישרי לב. מקפיד הרב לומר, יש לי שני דברים שהקדוש ברוך הוא בעצם משגיח עליהם. זאת ההשגחה, לאותו יתברך אוהב צדיקים, עם ישראל, שהוא בעצם מביא את אור התורה, וישרי לב, אלה שהם האנשים המוסריים, שמתנהגים בישרות, ושונא רשעים. שונא רשעים, מאיפה הרב לוקח את המקור של הדבר הזה? אז זה בתהילים י' כתוב ככה, השם צדיק יבחר, ורשע ואוהב חמאס, שנאה נפשו. אומר הרד"ק, רשע שנאה נפשו מלהוכיח, כי לא יקבל תוכחות עד בו איתו, ויעבידנו מן העולם. זאת אומרת, מה שבעצם מפריע כרגע לתהליך, להתקדם ליעד הסופי, זה הרשעים. והקדוש ברוך הוא שונא את הרשעים, הוא לא נותן להם כרגע תוכחה, אלא מחכה שהם ייעלמו. הבעיה היא שהם לא נעלמים. אז בינתיים יש לנו תהליך איטי שמתקדם לאט לאט. עכשיו,
מסביר הרב ומדגיש בפנינו את המשמעות של הגמרא הזאת, מה היא באה להגיד לנו. הגמרא באה להגיד לנו שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, כי הכל הוא מפני שתכלית כל הבריאה הוא ההשתלמות המוסרית. כלומר, כל המטרה של הקדוש ברוך הוא להביא את האנושות למדרגה של השלמות המוסרית. זהו תכלית הבריאה. ולכן, כל מה שיש בתפילין של הקדוש ברוך הוא מכוונים לתכלית הזאת. והתכלית הזאת צריכה להיות מושגת על ידי התפקיד של עם ישראל שקיבל את התורה וצריך להיות אור לגויים, כמו שראינו. על כן, כל הדברים והאורחות שמביאים אל המוצר, אל המצב המוסרי שישתלם בין בני אדם, אי אפשר שתחסר מהנהגתו יתברך. ולכן הוא מניח את התפילין בהתנהגות, בהנהגה שלו, כדי להשיג את המטרה הזו. עכשיו יש לנו עוד דבר אחד שאנחנו צריכים להסתכל פה בהיבט הזה של המשפט האחרון, ואחר כך נחזור לעניין של מקום קבלת התפילות. אז מקום מספר 10, אנחנו קוראים קטע מתוך הסידור עולת ראייה על הפסוק, אך צדיקים יודו לשמך, ישבו ישרים את פניך. יש לנו פה עוד פעם פסוק שמדבר על צדיקים, ומדבר על ישרים. עכשיו, הרב רוצה להדגיש בפנינו מה בעצם המונח ישרים מבטא. וכבר אמרו חז"ל במסכת עבודה זרה, שאברהם, יצחק ויעקב נקראו ישרים, כי זאת היא מדרגת הישר. מי זה ישר? הנה הרב מגדיר לנו פה את המונח ישר בתפיסה שלו. שליבו שמח בכל טוב שהשפיע השם הטוב לעולם, ולישרי לב שמחה. כלומר, התכונה של ישר לב זה שמחה. זה המהות של מישהו שהוא ישר לב, הוא שמח. מדרגת הישר שליבו שמח בכל טוב שהשפיע השם. וטהרת נפשו, אם הוא שמח, אז יש לו נפש טהורה. ותומתו, התמימות של ההתנהגות שלו, של התכונה שלו, תנחהו להיות משתלם מכל דבר, הוא מוסיף ביישובו של עולם ושכלולו. הוא לא יושב בבית ולומד, אלא מכיוון שהוא שמח בחלקו במה, הוא שמח בזה שהוא מוסיף ביישובו של עולם. דרך ארץ קדמה לתורה, ודרך ארץ כאן, זה העניין שאדם מתעסק בפרנסה, מתעסק ביישובו של עולם, משכלולו. שימו לב, איך הוא מפתח את הרעיון הזה. אם זה יוסיף שלמות והצלחה אמיתית, מפני שאורחות חייו קשורים יפה בציוריו השכליים, והרגשותיו הנפשיות הנעלות. עכשיו, החיבור האולטימטיבי של מישהו ישר, זה בין התכונות הנפשיות שלו, בין הדרך ההתנהגות שלו ביישובו של עולם. בסופו של דבר, הנציב ולוז'ין מדגיש את העניין של למה, בהקדמה לספר בראשית, למה ספר בראשית נקרא ספר הישר, בגלל שמדובר פה על האבות. ומה עשו האבות? התורה מתארת לנו שכל אחד מהאבות עבד לפרנסתו. הרי אצל אברהם היה לו צון כבד מאוד, הוא לא יכול היה לחיות ביחד עם לוט. הם היו צריכים להיפרד בגלל שהוא היה לו רכוש כבד. ויצחק היה חקלאי, הוא זרע וראה מאה שערים, הוא המשיך עם הבארות. כלומר, הוא היה גם כן מייצג את העניין של פרנסה. ויעקב, בוודאי, מה שהוא עשה אצל לבן. אז כל המהות של אדם ישר, זה השמחה שלו שמחברת בין הצד הרוחני לבין הצד המעשי של עבודה לפרנסה. אז הוא אומר ככה, אך צדיקים יודו לשמך, אמנם הצדיק צדקות אוהב, אבל
המידה היתרה היא שתתפשט הצדקה גם בכל הארוחות שנראו רחוקות מצדקה. על מה? לא על העניין של לשבת ולחשוב איך אני פוסק הלכה, אלא איך אני מתנהג ביום יום, בהתנהגות של הפרנסה שלי בשווקים ובמה שאני עושה בדרך של היישום של זה. לכן הוא אומר, אך צדיקים יודו לשמך, אבל ישבו ישרים את פניך, ולאור פניך יהלכו איפה? בארצות החיים ומקום השווקים, שם הם מראים כי ישר השם צורי ולא עוולת בו, הפסוק האחרון של מזמור שיר ליום השבת. הקדוש ברוך הוא ישר, כי אני גם ישר, אני רוצה להידבק במידותיו, שכילוסו של הקדוש ברוך הוא עולה בעולם מלא ומשוכלל בכל חן ויופי, לענג רוח האדם ולעדנו, ומזה תוצאות לברום שלמותו האמיתית. כלומר, האדם הוא מזדהה עם הקדוש ברוך הוא כדי להגיע לשלמות המוסרית, והשלמות המוסרית מתבטאת בכל דרכיך דאהו, באיך לאור פניך יהלכו בארצות החיים ומקום השווקים, בהתנהגות של החול, בהתנהגות של הפעולות המעשיות, לא בצד התיאורטי. אני רוצה להיות אדם מוסרי בפעולה המעשית שלי. עכשיו, אם אני מבין את הדבר הזה, אני חושב שאפשר לחזור ולהבין מה זה נקרא, זהו כל מקום קבלת תפילות. את הדבר הזה כהמשך למה שלמדנו כאן על הצד המעשי. אומר, שימו לב, בגמרא שנמצאת בברכות אצלנו בלמד ב', אז זה לקוח מתוך עין היה, אבל לקחתי אותו מתח תוך עולת ראייה, כי שם יש שינויים קטנים יותר מודרניים במרכאות, שעשה הרב צבי יהודה על המאמר. שימו לב מה אומרת הגמרא. אמר רבי אלעזר, גדולה תפילה יותר ממעשים טובים, שאין לך גדול במעשים טובים יותר ממשה רבנו, ואף על פי כן לא נענה אלא בתפילה, שנאמר רב לך, אל תוסף, דבר אליי עוד. כאשר משה מתחנן, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, הוא רוצה להיכנס לארץ ישראל, התשובה של הקדוש ברוך הוא, אל תוסף דבר אליי, תפסיק להתפלל. מה מסביר הרב? יקרת נפש הצדיק היא מצד שתי בחינות. מצד המעשים הטובים, שהם תולדותיהם של צדיקים, המסובבות על ידי פעולותיה. זה מה שדיברנו על התפילין של יד. אז הפעולות של הצדיקים, הם בעצם מבטאים את צדקותו. מצד היתרון היקר והנשגב של סגולת הנפש, הזכה בעצמה, המוכתרת בקניין המידות הטובות והמושכלות האמיתיות. הביטוי של הנפש הנשגבה והעיקרה, במה היא מתבטאת? במידות הטובות. אז, אומר הרב, ומשכוונת בתפילה לדבר מיוחד, כלומר, אדם כזה מתפלל על משהו ספציפי, חוק נתן השם יתברך, שכפי מידת הערך והזכות שלה, של מי שמתפלל, של הנפש שמתפללת, כן תועיל התפילה. כלומר, התוצאה של התפילה תלויה במדרגתו של האדם. וכאן נורא, שמעלת הסגולה של יקרת הנפש הגדולה מצד עצמה, עולה היא ביותר על יקרתה מצד המקרה הטובים, שהם המעשים הטובים. כשאני צריך לדעת במה מכריע, האם הסגולה של הנפש או המעשים. שהם כערך המקרים לעצם הנפש התורה והזכה, שהם בעצם הפעילות במה שמתבטא אותו נפש תורה זכה. מה שלא היה מועיל משקל המעשים הטובים, עולה על ידי משקל הערך והזכות של ידת הקדושה מצד עצמה. כלומר, מצד המעשים אני בעצם מבטא את היכולת שלי להתפלל אל הקדוש ברוך הוא. מה שקובע זה משקל המעשים. אבל, במצב שבו המעשים לא מצליחים להכריע את הבקשה לטובת מה שהמתפלל מבקש, אז יש בחינה של הזכות והסגוליות של הנפש של המתפלל. אז מביא לכך ראייה ממשה רבנו עליו השלום,
שאין גדול ממנו במעשים טובים. ואף על פי כן, כל מעשיו הטובים לא יכלו להעביר את הנגזר עליו, והתפילה יכלה לבטל. איך אני יודע שהתפילה יכלה לבטל? שהרי הוא צריך, השם יתברך, לגזור, אל תוסף דבר אליי. זאת אומרת, מכלל, מכאן אני מבין, שהוספת הדיבור הייתה יכולה לפעול עוד יותר ממשקל המעשים, בגלל הסגוליות של הנפש. ולכן, מה שלדעתי, המשמעות של אותו משפט מוזר, ששתל אותו הרב באמצע, זהו כל מקום קבלת תפילות. כל מקום קבלת תפילות הוא תלוי במעשים של האדם. במקרה של משה רבנו, אפילו המעשים לא הצליחו, ולכן הוא רצה להתפלל מתוך הסגוליות של הנפש. אבל אצלנו, אצל האנשים הפשוטים, לא משה רבנו, מה שקובע מקום קבלת התפילות, זה השלמות המוסרית שמתבטאת בפעולות. זה העניין. כולו כתובים בדרי שמורה על הפעולות, וזהו כל מקום קבלת תפילות. התפילה מתקבלת, כמו שאומר פה הרב, על בסיס הפעולות. ואם הפעולות הן מוסריות, ואני מגיע באמצעות הפעולות אל השלמות המוסרית, האדם שמתפלל, תפילתו תתקבל. זה המשמעות. ולכן כל העניין, איך שהפך פה את כל העניין הרב, מדבר שהוא לכאורה התפארות, בדברים שאומר המרשה, לוקח אותם הרב למהלך עוד יותר עמוק בנוסף, ואומר לנו, כל התפילין שלנו ושל הקדוש ברוך הוא, נועדים להביא לשלמות המוסרית של האנושות. התפקיד של עם ישראל הוא להעלות את מדרגת האנושות להתנהגות המוסרית, כי באחרית הימים זה מה שיקרה. זאת היעד, זהו התכלית של כל הבריאה, ולכן אנחנו מניחים תפילין, ולכן החיבור הזה בין התפילין של הקדוש ברוך הוא, שמה שכתוב בהם משמש בעצם כהבנה, אומר הרב, להבין את היעד של הקדוש ברוך הוא בבריאת האדם. ומה הברית שהוא קראת עם עם ישראל, הברית שהוא קראת עם עם ישראל, זה שהוא יהיה עם שיוכל להתפאר בו. ומה הקדוש ברוך הוא יתפאר בעם ישראל, שהוא לובש את התפילין? בזה שהוא יוליך את האנושות לשלמות המוסרית. זהו המסר שרואה הרב בתוך הגמרא הלכאורה מוזרה הזאת, שמנסה לנתח מה יש בתפילין של הקדוש ברוך הוא. עד כאן להערב. אחרי שיעור כזה, קודם כל יש כוח גדול, אז איך אומרים, אני חיפושית הזבל, איך אני יכול להגיע בכלל לשמינית שבשמינית, למה שהרב מכוון כל כך גבוה? איך, כמה אנשים בכלל, מבין העם היהודי, שומרי תורה ומצוות, יכולים לכוון לרמה שהרב, לכן אני מבין למה אנשים קצת מתייאשים מהרב קוק, קוראים, לומדים את הרב קוק, והוא מושך גבוה גבוה, ואיפה אנחנו עומדים, ואיפה הוא? כן, אז תשמע, אנחנו, כל אחד, אתה יודע, כל אחד בהתאם לכלים שלו, ובהתאם ליכולת שלו. כן, אבל כשהוא מדבר כאן על התפילין, על הכוונה של התפילין, והחיבור בבחות השגרה, וכל הדבר, כל ההלוך ילך, מה שהרב קייט לימד אותנו, הרי זה דברים אני לא מרגיש שאני מתקרב לזה, מתחיל להרים את זה. אני יכולה לספר משהו? כן, בבקשה, בוודאי. אחי הוא פרופסור במדעי הרפואה, אבל כשהוא עוד היה סטודנט לתואר שני, הוא קיבל מלגה, והוא נשלח לקוטב הדרומי, שבאותם ימים, לפני, אני מדברת לפני 60 שנה, בערך, הדרך היחידי להגיע לכותב הדרומי היה עם הצי האמריקאי, אוקיי? והוא נשלח שם ויש שם מעבדות, והוא היה 6 שבועות על הקרח, כמו שאומרים. והיהודי לא היהודי הראשון, ובטח לא האחרון, אבל יהודי דתי, שסחב איתו חנוכיה מפורקת ותפילין וכו'.
וכל הגויים מסתכלים עליו. עכשיו, מניחים תפילין פעם ב-24 שעות, כי כל הזמן יש אור יום. אז יום אחד, גוי אחד, שבשבילו אני יודע, וויסקונסין, מינסוטה, גייבייס מאיפה, שבשבילו יהודי זה משהו עם קרניים, לא מתאפק, והוא בא ואומר, מה זה כל פעם אתה שם את הדבר הזה? אתה מודד לעצמך את לחץ הדם? מה זה הדבר הזה? עכשיו, זה נורא מצחיק, אבל בכל זאת, על ידי הפעולה הזו, הוא הפיץ קצת, פרק את התפיסות של הגויים שהיהודים יש להם, שהם השטן עם קרניים ורגלי עוף, אני יודעת מה. אז בכל זאת, פעולה פשוטה, הוא חקר, אז הוא חקר הפרזיטים בכלבי ים, שהם דומים לפרזיטים של בני אדם. איפה הוא היום? היום הוא בפנסיה, אבל הוא היה חוקר מוח, חוקר מוח, והוא בצוות, בקבוצה שגילו לפני כמעט 50 שנה את הרספטורים, את במוח, שלתאים יש נקודות שבעצם הם מקבלים את השינוי הכימיקלי, וכך מעבירים מסרים בין התאים. אבל בכל זאת. בישראל? הוא גר בישראל? לא, לא. אבל הילדים והנכדים שלו, הנכדים שלו לאט לאט כולם עולים ארצה, זה ברוך השם. ברוך השם. זהו. אז זה... תודה רבה, סיפור נחמד. כן, צריך להניח תפילין ב... איך שאפשר. לגמרי. נכון. לגמרי. טוב, אני מקווה שיהיה שבוע טוב. שבוע טוב.